לא רוצה יכול לזוז. אני מדבר על לא יום של אמור, ואילו אהרון ולבנה ואמור. כל דבר יחוי לבני ישראל, סנדו, אמור להם, דבר אחד, אוי, ישמריך, אני אמר לבוי, בנהו ולך ויענקה, יישא אדוני בנהו ולך ויעשתם לך שמור, ועשם השני עבד ישראל, ואני אברכם. יוסף, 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 אשר מאחד לכם אלף העמים, יברך אתכם, אשר דיבר לכם. אז מה יצרות יגן עליכם? אז מה יצרות יגן עלינו? כן, תגן עליך ישראל בשבילך. כן, תגן עליך ישראל בשבילך. נחת מהילדים, בנים צדיקים, השלמה, חיים טובים. שמירה בדרוכים. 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 שמירה בדרוכים.